אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין, והיום אנחנו בסרטון המונגס חדש, אז אינטרו ומתחילים. אוקיי, וסוף סוף יצא גיימון חדש, מחבואים. אוקיי, סוף סוף הגיע הזמן. אוקיי, הקרומייט צריכים להשלים משימות ולהישאר חיים עד שאוזל הזמן, והאימפוסט אוכל למצוא את הקרומייט ולהרוג אותם. והקרומייט יכולים להתחבא בוונטות, אז... והאימפוסטורים יש להם ויז'ן מצומצם, אז וכן הפיינל קאונטדאון הם יכולים לחפש אותם. אוקיי, אז בוא נלך ללובי. אוקיי, סוף סוף הנה זה מתחיל, הנה זה מגיע, זה מתחיל. נו יאללה, תתחיל תתחיל תתחיל. יופי, יאללה. אוקיי. אני האימפוסטר! אני בשוק! שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. אוקיי. אוקיי, רגע, אני יכול לשמש במפת האדמין. יש מישהו ב... יש באלקטריקל כמה. רגע, אני ראיתי מישהו, לא תתחמק. נו, אני רוצה להרוג. יו. ראיתי מדבי, ראיתי ונטה. נו, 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 מה, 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 מה? תן לי להרוג. נו, הייתי קרוב. אוקיי. אוקיי. אני עדיין יכול לראות במפת האדמין. אוקיי. אלקטריקל. איזה שקרנים. יו, אני גרוע בזה. יו, כמעט הרגתי אותו. נשבע שראיתי מישהו. שלום. למה? יו, הוא רץ מהר מדי. קפיטריה. רגע, ראיתי מישהו. רגע, מה זה עושה? זה יעזור. לא! למה זה לא זז לי? זה למה אני שונא לחפש במחבואים. זה למה. אוקיי. רגע, רגע. נכון שיש לך את ה... לא? רק, אומייגאד, איזה... ראיתי מישהו עם סקין פרימיום. טוב, יאללה. הוא האימפוסטר, אני לא טוב במחבואים. אני טוב רק ב... אני גיליתי שאני טוב רק בזה.
Venta. Oye, lo. לא, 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 לא. ככל שהמוזיקה מתגברת, חייב להתרחק יותר. סקר אותי. אני מרגיש את זה. המוזיקה מתגברת. מה? מה זה היה, לזזל? מה זה היה? What the fuck? What the fuck? What the fuck? מה זה היה? יאללה. וזה היה אחד המשחקים הכי מצחיקים. אני שוב! יואו, אני שכחתי שאני גרוע. הנה, אני משתנה. וואי, אופה! אני אפילו שם את האוזניות שלי. מפת האדמין, יש שלושה או שתיים. שלום, שלום. אני מחפש באלקטריקל. יש, יש, יש! רגע, רגע, סקיורטי. מדביי. אוי, לק. אוקיי. הרגתי מישהו אחד. טוב. יש באלקטריקל שתי אנשים. אני חייב להספים. יש! יש! אופה, אני מתחיל להשתפר. סקר אותי. נו, אני... רגע. מה אתה מסתובב לך שם? היי, אתה לא תברח. יש! הרגתי. אוקיי. מפת האדמין. שילץ. הוא בטח ברח לו לנביגי. יואו, לאן הם הלכו? לאן כולם הולכים? אוקיי. קומיוניקיישנס. לא! פספסתי! יש! שר עוד אחד. איפה הוא? איפה הבן אלף? איפה הבן אלף הזה? מדביי. הוא ברח. אפשר שתראו לי איפה הוא? בוונטה? לא, אני לא מאמין, פסעתי. אין לי זמן, הפסעתי עוד פעם. לא. טוב, יאללה, אני גרוע. לא לבחור בי להיות האימפוסטר, בבקשה. במחבואים אני שונא להיות האימפוסטר, משחק הרגל אני אוהב. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני יכול להתחבא? ונטה. אוקיי.
אימא לה! אימא לה! חייב לתחק. אוקיי. אוקיי, אני אעשה fix wiring בנביגיישן. מהר, לקפיטריה, קפיטריה, קפיטריה, קפיטריה. אוקיי. אוקיי. אוקיי, עכשיו מהר לסקיורטי, לסקיורטי, למצלמות. ונטה! לא, נהרגתי. אבל אני יכול לרדוף אותו. מה לא את האימפוסטר? אני עוקב אחריו. אני עוקב אחריך. אני עוקב אחריך. בוא נראה את מי הוא הורג. אופה, הוא לא רואה כלום. הוא לא רואה שיש מישהו. אבל הנה מגיע הפיינל קאונטדאון. אוקיי, הנה זה. תהרוג אותו, יא פרייר. וואו. נשאר עוד אחד. נשאר עוד אחד. נשאר עוד אחד. לא, לא. מה? איזה פרייר! איזה מטומטם! שלוש, שתיים, אחת. יש! אז זה היה הסרטון להיום, אל תשכחו, תגיבו בלייק, תרשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. חוזר מהלימודים. לוקח את הנינטנדו. מדליק את המחשב שבחדר. PS5 עם שלט.